אני מאמינה גם שיוצר אמיתי יוצר כשזה לא סתם. כשמשהו בוער לו מבפנים, יכול להיות שאולי זה מוקדם מדי, אני לא יודעת. אבל זה כבר רץ, אז אני כבר... שוב, אני מבינה, זה מסוכן, ולכן אני אלך להתייעץ, אני אעביר את זה לוועדות רבנים, שאני מבינה שזה חייב לעבור דרכם. בוודאי, זה... זה א' ב' של יצירה. א' ב', בוודאי. ואני אעשה את הכל. אני לא אלך כאן, אין לי שום עניין, אבל אני רוצה להביא משהו אחר. החולמות הוא סרט חדש בהפקתו של ערוץ 8, שעוקב אחרי נשים חרדיות, שיוצרות קולנוע, מביימות, מתסרטות, כותבות, מצלמות ומשחקות, בעולם החרדי, על כל המגבלות הכרוכות בכך. בקרוב ישודר הסרט בסינמטקים ברחבי הארץ, ובינתיים אנחנו עם אפרת שלום דנון הבמאית. שלום. ועם תקווה סטולוף, אחת משתי הדמויות ככה המרכזיות בסרט, ובאמת יש לך שתי דמויות מדהימות להישען עליהן. תני לי ככה בכמה מילים את הקישור שלך, הקישור האישי, החיבור שגרם לך לעשות סרט דווקא לנושא הזה. יש לי חברה מאוד טובה שחזרה בתשובה, התחרדה, שמה מרלין וניג, והיא מלמדת דרמה ומשחק, והיא ככה דמות מאוד דומיננטית בכל ההתרחשות הזאת של העשייה הזו של האנשים היוצרות. שגם אותה רואים בסרט. שהיא גם משתתפת בסרט. ויש לי אחות שחזרה בתשובה, שהיא חרדית, יש לי אחיינים חרדים, זאת אומרת, העולם החרדי, אני אמנם, המבט שלי הוא חיצוני, אבל הוא לא זר לי לגמרי. אותך הפתיע, כמו שהפתיע אותי, לראות באמת את ההתרחשות הזאת של באמת מורה למשחק ויצירת קולנוע בעולם החרדי? בוודאי, זאת אומרת, זאת הנקודה שממנה יצאתי לדרך. ראיתי ככה, נחשפתי לראשונה, לראשוניות הזאת של נשים שבאמת מעולם לא היו בקולנוע כי אסור, ולא צפו ביותר מדי סרטים, בטח לא נחשפו לסרטים כמוני וכמוך. ובעיניי, זאת אומרת, יש משהו מפעים אפילו בראשוניות הזאת של נשים שיוצרות יש מעין. אז רגע, אז בואי תקווה, תקחי אותנו את באמת אל העניין הזה. קודם כל, הרצון שלך להיות שחקנית. ממתי הוא מלווה אותך? מאז שאני מכירה את עצמי. מה זאת אומרת? מאיפה את מכירה בכלל את הצורך הזה? בגלל שדרמה ומשחק כן קיים בחינוך החרדי. כן יש הצגות, כן מעלים מופעים על הבמה. לא, אבל המיקוד הזה בקולנוע, את גם כותבת הסריט עכשיו. נכון. פשוט כי זה נעשה יותר ויותר קיים בחברה החרדית, ואז אמרתי, רגע, אני צריכה להיות שם, אני רוצה להיות שם ואני אהיה שם. אני לא יודעת אם כדאי כל המופע הזה. למה? לא יודעת. יש מערערים. שיערערו. יש טענה שזה מסיח דעת מהתפקיד של בת ישראל, הוא מכניס כל מיני רעיונות לראש. אין לי שום רעיונות בראש, אמא. לא שיש לך רעיונות בראש. יחשבו שיש לך. וזה חיבר אותך לאותו בית ספר למשחק של מרלין? כן, הבית ספר למשחק פורסם באחד המקומונים, ואני התלהבתי וידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות. הנה, עכשיו סוף סוף אני אוכל ללמוד ולהשתלב ולדעת מה ולעשות את זה. נכון. זאת אומרת, קודם כל נורא מעורר כבוד לראות איך גם את וגם רוחמה וכל הנשים שלוקחות חלק בעניין הזה של יצירת קולנוע חרדי, מעורר כבוד לראות המלחמה שאתן עושות. כי אתן גם משלמות על זה כלכלית, זה דברים שאתן מוציאות מכספיכן, על חשבון המשפחה לפעמים. גם הייתה שם איזושהי סצנה ברחוב של גברים חרדים שמאוד כועסים. את בודקת עם עצמך את שאלת הכבוד העצמי. מאיפה האומץ בעצם? את בעצמך אמרת, נדמה לי, שחברה אמרה לך שאו שאת משוגעת או שאת גיבורה. נכון מאוד. אז מאיפה האומץ הזה? מהרצון החזק לעשות את זה, ולעשות את זה טוב, ומהאמונה שאין בזה שום דבר רע, אז אין שום סיבה שזה לא יהיה. אז בואו נעשה את זה. זאת אומרת, גם את וגם רוחמה באופן מסוים פורצות דרך. אתן מודעות לזה? אנחנו עושות דבר שלא עשו קודם, וממילא זה מרגיש כמו פריצת דרך. למי שזה... שזה מן הסתם מרגש. מפחיד ומרגש ביחד, לא? זה יותר מחשיש. מפחיד, אבל מרגש. מחשיש זה לא רע. מרגש. אבל מרגש, כן. עכשיו, בואי, באמת דיברנו על מגבלות. האם בעבודה שלך באו לידי ביטוי אותן מגבלות? בוודאי. מה? גם הסרט שלך, נגיד, היה אמור לעבור הסכמה של רבנים כדי שיוכלו לראות את תקווה ואת רוחמה? בוודאי, צריך להבין שגם תקווה וגם רוחמה לא היו מצטלמות לסרט חילוני, ללא היתר רבני. לא יכלתי למצוא דמות של אישה חרדית אם היא לא הייתה באמת עוברת את הרב שהיה נותן. עם איזה מגבלות כן התמודדת כיוצרת בתוך העולם החרדי?
כיוצרת חילונית שנכנסת לתוך העולם החרדי? אז קודם כל, ברמה הלאומית, אני לא אוכלתי לצלם כל דבר שאני רוצה. זאת אומרת, תקווה באמת פתחה ככה את ביתה והייתה מאוד מאוד נגישה לי, אבל רוחם היו הרבה יותר חששות, אני לא אוכלתי לצלם אותה באופן חופשי. עכשיו, בוודאי שגם לא אוכלתי לצלם את הבעלים של רוחם ותקווה, כי זה משהו ש... זאת אומרת, גם היה חסום בפניי. בסופו של דבר אני... בסופו של דבר החלטתי ללכת עם זה עד הסוף ולהגיד, הסרט שלי הוא סרט של נשים כמו הסרטים שלהן. היו הרבה מגבלות צילומיות, אני חושבת גם באופן המהות של שלכן, שבאמת, זאת אומרת, אתם בניגוד לחינוך שאני גדלתי עליו, לא באמת יכולות לומר בעצם את כל מה שאתם חושבות או מרגישות, יש איזשהו אבל סימון. אבל האם את מרגישה למשל שהחברה שלכן באמת עוברת שינוי אמיתי? אני חושבת שהם הרבה יותר נכונים ומוכנים לקבל, כן, ולבחון דברים, וזה לא, לא מוחלט יותר. היה שם קטע ששאלה אותך מישהי שהתאמת לפאה על המחיר של לשלם. מה נגיד הסנקציות שיכולות לקרות לבחורה שבכל זאת החליט שהיא לא אכפת לה מהדברים שאומרים? איזה מחיר משלמים? אז זהו, הגישה שלא אכפת לה זה לא גישה רלוונטית. זה לא רלוונטי. זה נכון, זה לא רלוונטי. אבל אני אומרת שביקורת מגיעה למי שמחפש אותה. אני לא מחפשת אותה, אני לא יושבת שם ומחכה לראות מה אמרו. למה אמרת שהתחלת את העשייה של הסרט אופטימית יותר מאשר סיימת אותה? במובן מסוים סיימתי את הסרט קצת פחות אופטימית, כי אני באמת רציתי להאמין שתקווה ורוחמה יכולות לבטא את עצמן קצת יותר ביצירה שלהם ממה שהן יכולות. זאת אומרת, אני חושבת... אני חושבת שבתחילת הדרך הייתי קצת פחות מודעת בעצם לפיקוח הרבני, לזה שצריך להתאים את הסרטים לקהל. מה, זה פשוט לחפה ככה באמצע? תהרוג אותי, תהרוג אותי! זה לא יהיה כאן! זה לא יהיה כאן! זה לא יהיה כאן! מה זה? בושה! סנקו מכאן! הלכתי שביך הרעיון הזה ש... טוב, זה רק מעצים אבל עוד יותר את המאבק שהן עושות. בוודאי, זאת אומרת, אני חושבת שמדובר פה באומץ מאוד גדול, ובאמת זה לא דבר טריוויאלי, שאנשים כמוכם באמת שמפרנסות ומגדלות ילדים, יוצאות ועושות מעשה כזה. אני נורא מודה לכם, אני באמת חייבת להגיד שהסרט הזה גרם לי לכבוד עצום אלייך ואל חברותייך על הדבר הזה שאתם עושות ש... לאנשים בעולם שלי הוא כל כך מובן מאליו, ומבחינתכם זה מאבק כל כך מעורר כבוד. תודה רבה, תקווה סטולוף, תודה רבה, אפרת שלום, דנון. תודה. אז בעצם זו תוכנית טלוויזיה, כן? אנחנו. אנחנו, כן.